חברות וחברים, שלום, כאן בועז פיילר, אני פה, חברות וחברים, שלום, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-23 ביוני, יום חמישי. אז קודם כל, יום טוב, בוקר טוב למי שצופה בנו בבוקר. עוברים עלינו, כמו שאתם יודעים בוודאי, ימים שהם לא קלים, הם ימים מאוד ארוכים, הם ימים מתישים, ימים שבהם אנחנו יכולים להרגיש שכל מה שבא לנו זה לישון. אני מוציא על זה וידאו שבטח יתפרסם היום בצהריים, שתוכלו לראות, או מחר, בדיוק על הנושא הזה ועל האנרגיה הזאת בימים האחרונים. היום אנחנו קמים אל ירח בדלי, שנמצא ב-150 מעלות לוונוס בבוקר. זהו יום רגיש מבחינת מערכות יחסים בין אישיות, יום מצוין לעבודה וקריירה. האספקט של ה-150 לוונוס בין הירח לוונוס מסמל על זה שאנחנו כולנו יותר רגישים בכל מה שקשור למערכות יחסים. אנחנו צריכים יותר לשים לב לאיך שאנחנו מתנהלים מול אנשים אחרים, ואיך אנחנו מדברים, מתנהגים, מגיבים וכדומה. יש בשישית לשבתאי, הירח בשישית לשבתאי, זמן מצוין גם להיות יותר מאופקים, גם להיות יותר אחראים, גם לקחת את האחריות הזאת על כתפינו קדימה. מבחינה הזאת, זמן מצוין לעבודה ולקריירה. מיוחד לקראת השעות היותר מאוחרות של היום, האספקט הזה יגיע לסיוע בשעה 20:00. סליחה. היום יש גם 150 ליופיטר ומשולש לווסטה. זה יום שבו כדאי שננהג בצניעות, שנהיה מתונים מהרגיל, שנבקש פחות ממה שאנחנו בדרך כלל היינו מבקשים. ולמה אני אומר את זה? אני אומר את זה בגלל שאנחנו יכולים לבקש יותר, אנחנו יכולים להיות נחפזים, אנחנו יכולים להיות אימפולסיביים, אנחנו יכולים לרצות מאוד ללכת אחרי המאווים והרצונות היותר נמוכים שלנו היום. יש לנו את מרס והקרב שנמצא בתנועה אחורית ברטרו, שעושה 150 מעלות לאורנוס וסרס. ומה שזה אומר, שכרגע כל הצ'קרות התחתונות שלנו בערבול הפוך. ואנחנו יכולים נורא להרגיש שבא לנו לעשות משהו שובב, ובא לנו לשחרר כל רסן, ודי כבר עם האחריות הזאת. אבל בעצם מה שאנחנו לומדים פה, זה איך לטפל ולטפח אנשים אחרים, ואת עצמנו בצורה חדשה וטובה יותר. ואנחנו צריכים להיות רגישים לזה, ולהבין שלהקשיב למאהבים שלנו זה לאו דווקא הדבר הנכון. להיות יותר מאופקים מהרגיל, יותר צנועים מהרגיל, אלו המפתחות ליום הזה. ובמידה ואנחנו נעשה את זה, אנחנו יכולים לחוות ממש שינוי אמיתי ועמוק באיך שאנחנו מתייחסים לעצמנו, כתוצאה מאיך שאנחנו מתייחסים לאנשים אחרים בחיים. וזה יכול ממש להטיב עם מה שאנחנו חושבים על עצמנו, עם הערך העצמי שלנו, עם המסופקות שלנו מהחיים ומעצמנו כתוצאה מזה. ואפילו אנחנו יכולים ללכת לשינויים מרחיקי לכם, כמו שינויים באורח חיים, שינויים בתזונה, שינויים שמביאים אותנו לאורח חיים יותר בריא, יותר מכבד כלפי עצמנו, לאחר שלמדנו להיות יותר מכבדים גם כלפי אחרים. אז שיהיה לנו יום מצוין וסוף שבוע נהדר. תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר. להתראות.